שלום חברים, היום אנחנו בסרטון החדש בברול סטארס. היום אנחנו מנסים לעלות ל-3,000 גביעים, וכשנגיע ל-3,000 גביעים הולכת להיות פתיחה של הרבה דברים. אני אנסה בפתיחה להגיע לפחות עד ללבל 30. בואו נתחיל במשחק. בינתיים תנוסה בבולם. יאללה, יש לך אנשים להרוג, אין בעיה. בוא נפתח אפיק, בוא נבדוק מה יוצא. קיבלנו סקין במשתמש השני, סקין. אוקיי, יפה, כבר פתיחה טובה לסרטון. ומאוד קיבלנו עוד סטאר, עוד מעט 10 ג'מס. אנחנו כבר על 20 רצף. בוא נמשיך. אני רואה פה, יש לנו קבוצה בסדר, ואנחנו מפרקים אותם. בוא נראה. גם מתח ברצף. איזה בסה, חברים, היינו על 20 רצף. עכשיו אני הכל עבוד. טוב, בוא נשנה דמות. יודעים מה, בוא נשנה דמות. אני עדיין מאמין שאני יכולה להעלות את הסרטון הזה ל-3,000 גביעים. אם אנחנו מצליחים להעלות ל-3,000 גביעים במשתמש השני שלי בסרטון הזה, כולם נקראים אותו. אני פשוט מתחבא פה ומגיע להם, מגיע בהם. One shot.
טוב, אנחנו עם 5 קילים, אני לא רוצה לפעד. אבל ימי שמחים טעולתי, לזרוק אותו סתם לדמל שם, ופגעתי בהרבה וגם הורדו אותי פה כמה. פגענו, הורדנו. עוד 2 נתתי הראשון נראה לי. זרקתי וניצחנו. לא, עוד לא, לא, לא הרגע אותי. עכשיו הם על בטוח למותו. מת אחד. אני גם עדתי, אבל לא אכפת לי, כי אנחנו ב-3, 2, 1, ניצחנו. קיבלנו עוד גבים לגרום, שזה טוב, ועוד כסף. בוא נראה אם אני יכול לשדרג פה מישהו. כולם פה אצלי על רמות נמוכות. צפרן, זאת אומרת, חברים, רגע, אני מחפש פה משהו. טוב, נו, לא משנה. בואו נמשיך לשחק, ופעם אנחנו בקבוצה טובה, ולהם יש קולות טוב ואת בול. אני מאמין שדאי לנו, אולי יהיה אותי קצת, אבל כבר עבדנו פה. אבל אין למה איתו כבר לכמו, ודעתי את זה. וגם בואו מת, ואין למה איתו מטרות מורתי, ומתקעת אותי. כמובן שלא, כן, זה חלום. הרגנו כמובן, די למה איתו עורק פוד. את לא תקרן לה בדיוק, אין בואו נקבל הדשוט. כל מי שחסר זה להרוג את בול, כל מי שחסר זה להרוג את בול, יש את סטוק, יש את בול, נראה לי שזה די למה איתו, לא, סטוק. אנחנו היי, תכף מאוד. קיבלנו עוד וגם משימות אנחנו צריכים לסיים, הרבה 500. ותראו את זה, מה עוד קיבלנו? סרג'נט, כל זה יהיה בפתיחה. שנגיע ל-3,000 גבים. עוד כמה גבים? אתם יודעים כמה? 106 גבים. בואו נמשיך לשחק. אולי אפילו גרום יהיה זה שיעלה אותנו ל-3,000. כמובן שרק אם לא נסיים את המשימות שלו. אוקיי. אני חושב פגוע. באמת. אני גם סטומט. כמובן אני לא אגיד שזה כל הזמן לשמות. אבל אני בטוח שאנחנו מנצחים פה בקלות. עוד אחד ו... עוד אחד עכשיו. לא, עכשיו, כן. ועכשיו עוד. ועוד. ונראה לי אנחנו מנצחים והם מנצחים לנו. זה לא יהיה כל כך מפתיע. ניצחנו, כיף. ונראה. ומה מקבלנו פה? אפיק. אוקיי. לסיכה לאל פרימו, אני לא כל כך צריך, אבל אין בעיה. קיבלנו עוד סטאר. ממש עוד מעט אנחנו מקבלים את זה לטארה, אבל אולי אני אחליף. עוד מעט אנחנו יכולים לבחור לג'נדרי. באמת, אני רוצה את קיט. קיט זה ירציין, אבל אנחנו לא מדברים על דמויות, אנחנו מדברים על גבים.
אנחנו גם קרובים ל-1,000 מנויים, וזה בין החברות שלי, אז קדימה, 1,000 מנויים ממש, אני רוצה. הנה מישהו שראה לי, קוראים לו ארי. ארי, יושי ארי, לא יודע. כן, קודם אתה נראה לי אותו דבר. עוד אחד פה רוצה לקבל מוות, אבל גם אני רוצה כנראה. לא, אני לא רוצה. אנחנו כבר עם 6, והנה כמובן שאני אמות. אבל לא אכפת לי, אנחנו מנצחים אותם בשנייה. הנה אנחנו כבר 8 קילים. אני צריכה לזרוק את הקפצות שלי. לא אפשר לזרוק. זה גם אומר. נצחנו! ועוד מעט כל המשימות האלה נסלמו. בואו נעשה עוד משחק. יאללה, אנחנו חייבים להשיג 3,000 גביעים. זה ממש עוד קצת, פחות מ-90 גביעים. יאללה, גרומץ. היי, אם כולם שמים פה, הוא שם, מה זה שם? מה אתה עושה? מה אתה עושה, קארי? אוי, אישית, זה עכשיו הבאסה ש... הוא הרג דיינמייט, דיינמייט לא משחק. יופי, דיינמייט הרג אותו. ועכשיו הוא הרג אותי. אלה לא יודעים לשחק, אבל לא יהרגו אותו, אני אהרוג אותו. אבל כבר שברלי רוצה להרוג אותו יותר ממני. וופה. אפשר להגיע זמן שתמות גם בואנה קארי, בואנה תמות תמות גם אתה איטליק, יופי איטליק מת ואנחנו חוזרים להוביל לפער ו... עוד שנייה אחת הנצחים ואני חייב לציין שאנחנו גם יכולים לנצח כי אנחנו גם לדעתי מנצחים עוד אחד, איזה כיף קטע סנאץ' אובר עוד גביעים ועוד שנייה אחת אנחנו מסיימים את כולם בואו נראה כן עוד 73 גביעים 73 יאללה 73 גביעים ואת המשימה של גרום את שלושת המשימות של גרום ומשימה אחת של המוד הזה סול אם אני לא טועה יאללה אני עורה לפה תמיד אני עורה לפה אני עורה לפה אני עורה לפה הכל נשמע בגלמאית אתה לא עורך פה איך אני לא עורך אתם מדי למה אני עורך פה אתה יפר להרוג אתה יפר להרוג ביג בום, מראו לי שם עוד שתיים ווי, ווי וואי, יש לי פה 3 ממכה מה, ריקו, למה? למה אני עוד כזה? טוב, בכל מקרה, אנחנו נתחיל עוד אחד, איזה כיף, איזה כיף, איזה יהיה, איזה כיף ריקו! ניצחנו! ניצחנו! יפי! כל מי שנתנה במוד פסול אז אני רוצה להתחבן במוד הבא וגם אנחנו נקודים עוד 60 גבים המוד הבא שאני רוצה לעשות אותו הוא לפי קווסטים ניקח את שואו דאון כן, שואו דאון שתי מוצא דבר אני אוהב שם גם סולו אחר כך אולי נעשה שם גם דו 6 זה אפילו לא 6 טוב, זה רוצית אם אני לא טועה הנה כל, מה אני קודם כל להרגע את הלכם אני אשתה כבר
עשיתי אחד מ-2 על הדרך. ככה זה הכי טוב. לא, זה רק שלי. זה רק שלי שלי. אני עובר לגרוב. הייתי רע עליי, תיזהר לך. מגן, מגן. זה רק כי אתה ירית עליי. בואו ניקח גם את זה. ופה יש לנו עוד אחד. ופה יש לנו בן אדם שרוצה... זה למות, זה נכון אולי... זה לא ירוץ, אבל... די מעניין מה יהיה. כמובן שאנחנו חסלים. ואנחנו כבר על 10, ונראה לי שסיימתי עוד משימה איתו. וכמובן... ניצחנו את עכשיו, אני אומר את זה עכשיו. כן, אנחנו נלחים עוד משחק, ובהחלט סיימנו את המשימה. באנו פה סופרר, וכמובן שכלום. עוד 15 גבים, 15 גבים זה לא רע. מה עוד קיבלנו? סטאר ו-20 ו-1000 קוין, אוקיי? בואו נמשיך לשחק, רק עוד 45 גביעים. חסרים לנו 45 גביעים, זה כלום. אנחנו יכולים להשיג את זה בשניות. אז אני מניח שהסרטון הזה אפשר להגיד 3,000 גביעים. במשתמש השני, כמובן במשתמש הראשון, מי שלא יודע, יש לי 26,000 גביעים. בואנה, פאנד. יהיה אלה מתסכים. מי ששולח לפה, לפה. ועוד אחד לפה. הייתי פה עוד בן אדם, אני רוצה להרוג אותו. הנה רוזה. רוזה, אולטי? אולטי. למה אולטי יורד לפה אני אקח קצת? אבל לא משנה, הרגנו את רוזה גם. וקיבלנו עוד גביעים. בואו ננסה עכשיו סקין חדש, אחר. עוד 30 גביעים, חברים, זה כלום, זה מטורף. בואו נשים את גרי, לא שיחקתי איתו כמעט בכלל. וופה. יופי, חברים, אנחנו ממשיכים. אם אתם רוצים מטרה לסרטון הזה, אז אני רוצה 50 לייקים, ואם יהיה יותר, יותר טוב. וכמובן שמלאים אני רוצה כבר לעלות ל-1,000, אז קדימה. יאללה, נגיד לי אי, תראה את זה. אין לי כוח לצוות עכשיו, כאילו לאסוף את זה, לראות את האנשים ולסיים את זה. הנה בן אדם, אבל בשבילך שיריד שלי. באמת מצטער, עכשיו בנציבות, חייב לציין. בואי שלי, למה לברוח? זהו, קיבלנו עוד 2, זה מה אני רוצה. וופה, וופה, וופה. והנה, למה לברוח? בואי, בשתי אנשים יש לך פה. מה קרה? בוא נשים לו ככה בפנים. ככה ננצח עוד משחק. ניצחנו כמובן. איך אפשר שלא? ועכשיו אם אנחנו מנצחים בעצם, סיימנו והגענו למטרה במשתמש השני. יאללה, את המשחק הזה לנצח? יאללה. הנה אנחנו פה. יש פה מישהו.
מעניין באיזה מקום אני אסיים את המשחק הזה. הנה זה נראה לי. בוא אחי אחי, לא, אל תהרוג אותי, אני מעצבן. אל תהרוג אותי אחי, אני לא הורג אותך, אתה לא הורג אותי, חכה בוא. בוא עכשיו נעסיק את שיש לכם. אוי, מת, גם אני מת, סטו, אבל למה? סטו, למה? לא, נשבר עשי. לא נשבר, יופי. עכשיו אנחנו באמת חייבים לנצח. ולסרטון הזה אני אשתמש עם לג'נדרי אחד שאתם תגידו לי. הנה אלה הלג'נדרים שיש במשתמש השני. 1, 2, 3. איזה לקחת? אני מאמין שניקח את סרג' כי לא שיחקתי איתו. אז בואו נשחק. וכמובן שאנחנו מספיק להגיע ל-3,000 עובדים. הנה אנחנו פה בעוד משחק. סרג' דמות מצוינת, חדשי תגיד. בל, בואי, חבל ש... חבל בשבילך, חבל. אמר לי, אני אוהב. אני אוהב. אני אוהב. אני אוהב. היי, ברלי, חמוד, חמודון. אני יערוג אותי. יערוג אותך. ברלי, מה אתה רוצה להשמיע? אם אתה פוגע בפעם אחת, אני אוהב אותך. פגעת? מצטער בשבילך. וחברים יקרים, אני יכול לציין, סיימנו את המשימה, אנחנו על 3,000 גביעים, ככה זה נראה. ובו כאן ככה זה נראה. אם אתם רוצים שאני אפתח את כל זה, תרשמו לערוץ, ובפרק הבא, כל זה אני פותח, אפילו יותר, גם מה שפה בגביעים. יאללה. תנו לייק, סאב, אוהב אתכם, ביי.